שלום לכל הקונים בסין, שלום לכולם. חברים, עכשיו הייתם אמורים לראות אנבוקסינג של המנורה החכמה של פיליפס שהם עשו אותו בשיתוף פעולה עם שיומי. בעצם המנורה מיוצרת על ידי פיליפס והרכיב החכם שבתוך המנורה הוא מיוצר על ידי שיומי. זה הרושם לפחות שקיבלתי, לא רשום על זה בשום מקום, אבל לפחות ככה אני הבנתי את הסיפור. בקיצור, אנבוקסינג בטעות נמחק חברים. אני צילמתי אנבוקסינג בכמה חלקים, והחלק הראשון שבו אני פותח את החבילה לצערי נמחק. אז קודם כל חברים, אני מצטער על זה, על כמה ימים לקח לי ואני ניסיתי לשחזר את הקובץ. שחזרתי כל קובץ שאי פעם מחקתי מהכרטיס, חוץ מאותו קובץ שמחקתי ממש לפני כמה ימים. חוק מרפי כרגיל, זה כבר פעם שנייה שזה קורה לי, אבל לא כל כך נורא, כי באנבוקסינג לא אמרתי משהו יותר מדי חשוב. כל הדברים לגבי המחיר וגם לגבי האיכות של המנורה, אני אמרתי את זה בחלק השני שתכף אתם הולכים לראות אותו. בחלק השני של הסרטון אני מספר לכם על ההתרשמות שלי מהמנורה אחרי 24 שעות של השימוש. בפועל אני כבר משתמש במנורה הזאת כמעט שבוע, ואני רק עוד יותר מבסוט ממנה ועוד יותר מרוצה ממנה. לגבי המחיר אני רוצה להתייחס גם עכשיו, למרות שאתם תשמעו מה אמרתי גם בחלק השני. חברים, המנורה נכון להיום עולה $47 כולל משלוח. אין לי ספק בכלל שאין לה מתחרים בארץ. אין מנורה כזאת כמו שעכשיו אתם הולכים לראות, עם כל הפיצ'רים שיש לה, אין מנורה כזאת במחיר כזה בארץ. בשוק הסיני אני מאמין, אני חושב ככה, לא שאני יודע, אני מאמין גם כן שאין לה מתחרים, אבל יש דגמים במחירים דומים ובאיכות גם כן טובה של בליצוולף ושל עוד כל מיני מותגים. תרשמו לי מתחת לתגובות. אם המוצר הזה מעניין אתכם, הקטגוריה הזאת מעניין אתכם, אני אזמין עוד מנורות שולחן ואנחנו באמת נבדוק מי נגד מי ומה המנורה הכי טובה. אבל באמת מנורה כזאת $47 כולל משלוח, זה סופר משתלם. זה סופר משתלם. באותו אנבוקסינג שנמחק ושאתם לא רואים, אני דווקא שם לא כל כך הייתי מרוצה מהמחיר. אמרתי, המחיר הזה גדול, אבל את האמת כן, כשמסתכלים על זה ככה במבט ראשון, אומרים, קצת נעגל את זה $50. מה? $50, 200 שקל על מנורת שולחן, זה המון כסף. אבל אז כשאתם תעשו סקר שוק ותלכו לחנויות בארץ ותסתכלו, אם אין מנורות כאלה בכלל בארץ, אבל תסתכלו משהו דומה וכמה מנורה כזאת, משהו דומה, כמה מנורה כזאת עולה בארץ, אז אתם תבינו עד כמה שזה משתלם. וזהו חברים, אני מתנצל ששוב פעם שחלק הראשון נמחק. עכשיו בואו נעבור לחלק השני. טוב חברים, עבר יום ואני מוכן לספר לכם את ההתרשמות שלי מהמוצר הזה. אז קודם כל חברים, אני קצת אקדים ואני אגיד שכשקיבלתי את המוצר הזה עדיין כשהוא היה בקופסה, אמרתי לעצמי למה צריך מנורת שולחן שעולה $56. כשקיבלתי את המוצר הזה זה בערך היה המחיר של המנורה הזאת. היום יש מבצע משהו כמו $42 ועוד $5 על המשלוח. בקיצור אמרתי לעצמי למה צריך את המנורה כל כך יקרה, מה יכול להיות מיוחד במנורת שולחן, כי אפשר לקנות מנורת שולחן פשוטה ב-100-200 שקל בארץ. למרות שאני מודה בכנות, מזמן לא הייתי בכל החנויות האלה, הום סנטר ומחסני תאורה, אני לא כל כך שולט במחירים של המנורות כאלה. אבל אחרי שהשתמשתי היום ואחרי שהבנתי מה האפשרויות שלך, לגמרי זה משתלם. מנורה מצוינת של פיליפס, והרכיב החכם פה, כמו שאמרתי לכם בתחילת הסרטון, הוא באמת של שיומי. לשיומי, כמו שאני הבנתי, יכול להיות שאני טועה, יש קשר רק לרכיב החכם של המנורה הזאת. כל המנורה עצמה מיוצרת על ידי פיליפס, שפיליפס זה מותג רציני ומותג שלא עושה פדיחות. כמו שאתם רואים, אני כרגע מצלם בלי תאורת עזר, כדי שאתם תוכלו לראות בצורה הכי טובה מה התאורה בעצם של המנורה. העוצמה של המנורה 4000 לומנס, לי זה אומר לכם משהו, לי זה לא כל כך אומר הרבה. קודם כל המנורה גמישה, יש לי פה שתי מנורות, יש לי פה מנורה כאן ויש לי מנורה כאן. אוקיי, זה גמיש, חלק הזה גמיש, הכל בנוי מפלסטיק יפה בצבע לבן, לבן רגיל, לא עכשיו יתחיל להגיד פה ולהמציא צבעים, לבן שמנת וזה, צבע לבן רגיל, מט, לא מבריק. זה גומי, כל החלק הזה, אתם רואים מהתפר הזה עד התפר הזה, זה גומי כזה, אבל מאוד נעים למגע, ובעזרת הגומי הזה בעצם יש לנו מנורה גמישה. בואו נדליק אותה, מדליקים אותה בקלות. חיברתי אותה לחשמל, כרגע היא מופעלת במצב רגיל. במצב, אתם לא רואים פה את המנורות, שנייה, ואם אני אסובב את זה אולי ככה, הנה, אתם רואים פה את המנורה הזאת דלוקה. המנורה הזאת אומרת שכרגע מצב אייקר דלוק. מצב אייקר זה בעצם מצב שדואג לנו לעיניים. התאורה פחות חזקה, ושיומי ופיליפס מסבירים
התדר, לא תדר, איך קוראים לזה? המהירות של הריצוד של המנורה הוא כרגע יותר בריא לעין. אוקיי, בואו נדליק את המנורה הזאת, הכפתור השני, הכפתור טאץ' השני, דרך אגב, טאץ' מושלם, ממש, כאילו ככה אני נוגע, לא צריך ללחוץ ככה, פשוט נגיעה קלה והטאץ' עובד. פה זה מדליק את המנורה הזאת, אני כרגע אחבר אותה, וזה פה אני משחק עם העוצמות, עוצמה ראשונה, שנייה, שלישית ורביעית, עוצמה הכי חזקה. חבר'ה, כמנורת שולחן זה מספיק ביותר. לא, אם אתם בחושך מוחלט, זה לא יאיר לכם את כל החדר, אבל חבר'ה, אני מזכיר לכם שזאת מנורת שולחן, כדי לעזור לכם אם אתם מתקשים ויש לכם תאורה חלשה בחדר ואתם מתקשים לקרוא, שאתם רוצים תאורה שתומכת במרכאות, שתתמוך לכם, תעזור לכם לקרוא, להכין שיעורי בית, כל דבר אחר, מצוין, מצוין, מצוין. מנורה בנויה ממש טוב, 10 מתוך 10, ועכשיו מה שאני הולך להראות לכם, איך המנורה הזאת עובדת עם הטלפון. פיצ'ר נחמד שאני חושב שאין אותו למנורות שנמכרים בארץ באותו מחיר, שאפשר לשלוט במנורה הזאת גם דרך הטלפון, לשחק עם העוצמה, ממש בקלות, אז בואו נראה. אז כדי להדליק את המנורה דרך הטלפון אנחנו צריכים את האפליקציה של שיומי שנקראת מי הום. למי שכבר יש מוצרים של שיומי כמו מצלמות האבטחה וכל המוצרים האחרים כבר מכיר את האפליקציה. כשאתם מתקינים את האפליקציה אתם צריכים לבחור, תשימו לב שאתם גרים בצ'יינה, בסין. אם אתם תבחרו כמוני שאני גר בהונג קונג, משום מה בחרתי הונג קונג, ישראל אין שם מן הסתם, משום מה זה לא נתן לי לבחור לאתר את המנורה הזאת. חשוב מאוד לבחור שאתם גרים בצ'יינה, אחרי זה לוחצים פה על פלוס, וכמובן אחרי שאתם מדליקים את המנורה בחשמל והוא כבר מזהה בצורה אוטומטית את המנורה ואומר לכם זה המוצר שאתם רוצים לחבר, אתם אומרים כן, מזינים את הסיסמה שלכם לווי-פיי וזהו, ממש ממש פשוט, אין צורך לעשות לזה מדריך כמו שאתם אוהבים לרשום לי, תעשה מדריך, לא, כאילו באמת שזה פשוט לוקח בדיוק דקה. אוקיי, פה אני בוחר, פעם אתם זוכרים השתמשתי במצלמת אבטחה, כרגע אני רוצה להשתמש במנורה של פיליפס. לוחץ על המנורה, הוא פותח לי את התפריט של המנורה, on-off. קודם כל אני רוצה להדליק אותה. שנייה, on. לא, מה עשיתי? הנה, הדלקתי, לא נגעתי במנורה, הכל בשידור חי מה שנקרא. ופה אני יכול לשחק עם העוצמה, חיביתי אותה. פה יש את העוצמות, כרגע זה בעוצמה הכי חזקה. אני יכול להנמיך, פה יש לי משחק יותר טוב עם העוצמות מאשר במנורה עצמה. במנורה עצמה יש לי 4 מצבים, זהו. פה יש לי אין סוף מצבים, אני יכול לבחור גם רבע עיגול בצורה כזאת, ואז לקפל אותה בצורה כזאת, להדליק את המנורה השנייה, ואז לקבל בעצם מנורת לילה. אוקיי, אם זה עומד אצלכם על השידה או על השולחן, שמים עוצמה חלשה, מדליקים את שתי המנורות, מכבים את האור, והנה יש לכם מנורת לילה יפה. והכל טוב ויפה. הנה נשים את זה כמעט על מקסימום, כמו שאתם רואים, 91%. אתם רואים פה גם באחוזים איזה בהירות אתם שמים, 33. אוקיי, ויש פה מצב אייקר, שפה דרך הטלפון יש פה גם כן 3 מצבים, כשפה יש לי רק מצב אחד דרך המנורה עצמה. איזה מצבים יש לי? יש לי פה מצב ללימודים, יש לי פה מצב לקריאה למבוגרים, ויש לי פה מצב כשאני משתמש במחשב או בטלפון. שוב, מה ההבדל בין כל המצבים האלה? מהירות של הריצוד. כשאני משתמש בטלפון ואני שם את המצב הזה, כנראה שזה מרצד באותה מהירות כמו המסך של הטלפון, ואז העיניים שלנו פחות מתעייפות. אני אומר את זה סתם, כן? זה מה שאני חושב, מה שאני יודע על המוצרים האלה. יכול להיות יש פה איזושהי טכנולוגיה אחרת, אבל הם לא פירטו על זה. יש פה את 3 מצבים האלה, ולפי דעתי זה מה שזה עושה. ומצב האחרון, הדבר האחרון שאפשר לעשות דרך הטלפון, טיימר, כיבוי והדלקה, כיבוי יותר נכון, לא הדלקה. הנה, אני רוצה שתתחבא אחרי דקה, מדקה, 5 דקות, 10 דקות, 20 דקות, 30 דקות ושעה. אם אני הולך לישון והמנורה עומדת על שולחן ואני יודע שעוד 30 דקות אני ארדם אחרי שאני אראה איזשהו סרטון במחשב, אני יכול לשים שאחרי 30 דקות היא תתחבא וזהו. וגם מבחינת הסקירה גם כן זהו, אני חושב שסיימנו חברים. מנורה מצוינת, עולה פחות מ-200 שקל כולל משלוח. מוצר של פיליפס, מוצר עצמו של פיליפס, החלק החכם פה, המעבד, לא יודע אם זה מעבד, בקיצור, חלק החכם פה, הצ'יפ הזה, זה שייך לשיומי, מנורה נורא איכותית, אני לגמרי ממליץ. אם אתם חושבים שזה יקר חברים, תלכו למחסני תאורה, תלכו להום סנטר, תלכו ל-S, תסתכלו כמה עולה מנורת שולחן ברמה כזאת, ואני לא מדבר אפילו עם כל המצבים האלה ועם כל הדברים האלה שאפשר לחבר אותה לטלפון. בשוק הסיני יש עוד מנורות שולחן חכמות של בליצפול, של עוד כל מיני מותגים שעולים פלוס מינוס
כזה מחיר, כן, משהו בין 40 ל-60 דולר. אני הולך לבדוק עוד כמה דגמים. אם זה מעניין אתכם כמובן, תרשמו לי מתחת לסרטון, תשימו לייקים, תשימו הרבה לייקים, ותשתפו את הסרטון הזה בפייסבוק. וזהו חברים, אנחנו סיימנו, אז לא לשכוח באמת לשים לייק לסרטון, לעשות מנוי כאן או כאן, להיכנס לקבוצת הפייסבוק של קונים בסין, דף הפייסבוק של קונים בסין. תודה רבה לכם, ביי ביי.